אז איך מתחילים סרט שבחר לקרוא לעצמו בשם זמני, עם גיבור זמני, שמבין היטב שהזמן הוא אשליה? מה שבטוח, לא ככה. החלום, זה מקום שתמיד טוב להתחיל ממנו. אחת הדרכים לגלות שאתה בתוך חלום, היא לבדוק אם אתה זוכר איך הגעת למקום בו אתה נמצא. מאחר וחלומות קופצים בצורה אקראית למקומות והתרחשויות שונות, אתה לא תזכור איפה היית קודם לכן. כך אתה מזהה שאתה חולם. בדיוק כך הגחתי לחיים האלה, ללא שום זכר ומושג איך הגעתי לכאן. איפה הייתי קודם? ואיך כל החיים הערים האלה שלי התחילו? לא נגיד שזה חלום. No. בוא נגיד שאחד מאיתנו הוא חולם עכשיו, והשני הוא הזיה בחלום של השני. No. אבל הוויכוח הוא של מי החלום, שלי או שלך? של מישהו אחר. שחולם את שנינו? Mm-hmm. מי? אולי השמן על האופנוע? חולם עולם, אתה כבר תתעורר מהסיוט הזה. כולנו כאן סובלים. Magnified, sanctified be thy holy name. Vilified, crucified in the human frame. A million candles burning for the help that never came. You want it darker.